طب إذا عم بعطي كراميكا بالشروطين إذا لفني يروق بشوت مجيل سيمو لير וזה הקרמיקה באמבטיה, פשוט צבע מזעזע, נכון? הכל מזעזע, לא נראה טוב, כחול כזה מגעיל, ממש נורא. זהו, כל זה יהפוך להיות ללבן, מבריק, יפה, כל החלל ייראה כמו חדש. זה לפני, שימו לב, ועוד מעט אתם תראו, אחרי הצביעה והציפוי של החלל של האמבטיה והחלל של השירותים. אוקיי? אז אנחנו נשתמע. אחרי הצביעה. תודה.